אז כמו שהבטחתי לכם, אני אלחם בסקלטון 666. אני נמאס לי, אני לא רוצה, הוא לא אבא שלי, הוא לא הבוס שלי. זהו, אני הולך להחטיף לו בגדול. סוף סוף הגעת. היי, תקשיב, סקלטון 666. אתה לא הבוס שלי, ונמאס לי לקבל ממך פקודות. אולי כבר תפסיק לצלם סרטונים? אתה רק עושה מעצמך צחוק ליוטיוב. אתה אפילו אנגלית לא יודע לקרוא. זה לא מעניין אותי. מספיק. חדל דיבורים. כמו שאמרתי, אתה תלך לגיהנום. סתום כבר יצור מכוער ללא משפחה. הסתבכת עם הבחור הלא נכון, אחרי שכתבת עליי דברים והזכרת אותי, ואתה אפילו לא יודע שנשלח לנו זומם 666. כן, מה שתגיד. אם כך, אני אקח אותך עכשיו לביתי, ואז אתה תמות. על גופתי המתה. זהו זה, עכשיו הרגזת אותי. עכשיו אני אבוא לרצוח אותך ושים אותך על רמת השלדים. תגיד ביי ביי. בוא נראה אותך מעז. אני אעז. אנחנו נלחם. אני נגדך. עד הקרב האחרון. ואז אשים אותך על הרמת השלדים שלי. תכף אתה תראה מה זה. אוקיי חברים, יש לי הפתעה קטנה להראות לכם לפני שיאלי שפיצר ילך לאשפוז. 1 באפריל, עבדתי עליכם. אוקיי, אני יכול להסביר לכם הכל. סקלטון 666 הוא מזויף. לאחרונה בתגובות מישהו התחיל לשאול אותי מי זה סקלטון 666. זה מי ששרפת איתו? לא. חבר'ה, אני מתחתי אתכם בגדול. זה היה מתיחה ל1 באפריל. הערוץ הזה שיצרתי, סקלטון 666, זה הערוץ השני שלי. אם אתם רוצים, אתם יכולים להירשם על הערוץ הזה. אני אתן בדיסקריפשן את השם של הערוץ הזה. ותוכלו להירשם אליו, ואני אעלה בו סרטונים מפחידים. ותחשבו, אין דבר כזה סקלטון 666. זה סתם המצאה שלי. אבל מתי שאני אעשה עליו גם קריפ פסטות וסיפורים מפחידים בערוץ השני שלי. אז תירשמו לערוץ שלי, ואם תרצו, אתם יכולים להירשם לערוץ הראשון, המקורי. אז 1 באפריל שמח לכולם.